הרבה נכתב וסופר על מוצב הבופור בלבנון שהפך לסמל וספר וסרט מצליח. הערב אנחנו מביאים לכם תמונות אחרות של השגרה של שני חיילים במקום המתוח, המקום המוטרף ההוא. סרט עם סוף עצוב. יוסי מזרחי עם סיפור הערב. במשך 18 שנים מוצב הבופור היה סמל להקזת הדם ברצועת הביטחון, סמל לבוץ הלבנוני. כל צילום במוצב היה דורש אישורים רבים, בחינה של קצינים בכירים, אבל שני חיילים, מקסים ומשה, רצו לתעד את החיים שלהם, את התופת שבלב הנוף הפסטורלי. הם צילמו הכל, כמעט עד הרגע האחרון. כמו שאתם רואים, אנחנו פה על המבצע, ממש עליו, כמו שאתם רואים, מאוד גבוה בבחינה הזאת גם. פה רואים הכל, הכל רואים. אין מה להגיד, בופור זה מקום משגע. שוויצר, אחי. שאלו אותה ליטני. כל השורת עצים הזאת למטה, נכנסת, זה הליטני, יותר בפנים. אנחנו אשכרה נמצאים פה במרכז, נמצאים בתוך לבנון, שמסביבנו הכל לבנון. לא. הכל יישובים, כמו שאתם רואים, זה לא שעל הגדר או זה סתם איזה בלוף. יוני 98, רכס עלי טייר, מוצב הבופור. כך נראה מקרוב סמל. מראש ההר, ממש מבפנים, הכל בעיני החיילים ששמרו עליו 18 שנים ברציפות. החדר הקטן הזה, בחדר קולגות, כמו נמצא עם החיר, כמו שאומרים. חיר, אוכלים חיר, אין מה לך, חול, כל הים חול. בוא נראה מה הם עושים עכשיו בשעות האלה, עכשיו השעה 14:50 בצהריים, נראה מה קורה. בוא נתאם אותם בפנים. אוי, הנה. זה צוללת גולני. פה מדברים על כבוד. ביטון הוא משלנו. ככה מצינוע נכנס. ככה אתה מדבר? אחרי שנתיים על ההר, מקסים ריידר ומשה ביטון רצו לתעד את החיים שלהם, את השגרה במוצב, את התרגולות, את הנוף והדגל. זה דגל שעוד שכבשו שמו אותו כאן, כן, אלה אנשים עשו לתרגולות. כן, את החתיך זה בסדר. רואה זה המוצב. הנה עוד כמה מסכנים, מסכן קשה לו לסחוב את הקשר, אז הוא הולך כזה עם הבוט. יש לו תרגולות עכשיו. וזה הולך ככה. הנה הוא מחייך פתאום, איזה חיוב. הנה אתם רואים עוד אחד שעושה לתרגולות שבוז. כן, כן. שלם אותך, כן. יאה, מוי, נה. טוב, נינג'ה. רק אחרי הנסיגה, הבינו שתיעדו פרק בהיסטוריה. 10 שנים חלפו ועכשיו אפשר להציץ פנימה ולראות מה באמת עבר על הלוחמים. זה החדר שאני יושן בו. ויש לנו גם דגל על התקרה. כאן אני יושן, זאת המיטה שלי. ועל הראש טפ. לא חסר, ארוניות. חדר מאוד מאוד מדוגם. לא חסר, אמרתי לכם, טוב לי פה. חשבתם שלא טוב לי? אבל מה אני אגיד לכם, טוב דווקא. מאוד מאוד טוב פה. התיעוד מתחיל בשטחי הכינוס בהמתנה לשיירה. זה אוויר ממוגן, אווירים ממוגנים. כל האנשים שעולים. זה אתם מכיר אותו? זה רק שיחה בתחת, עד קודם. כלב, נקבע, חפק לחד. בארץ כבר עולות שאלות, אבל משם מהבופור זה נראה אחרת. שטויות קטן, כמו שאתם רואים, כמה שזה נראה מפחיד, לבנון, הכל, אבל תאמינו לי, את האמת, מקום סבבה, מקום נחמד, חבר'ה טובים, אנשים טובים. מוגן בטילים, מוגן בהכל. בואו נכנס לטבחים ונראה מה קורה. כמו שאתם רואים, במטבח אחרי ארוחה, עדיין לכל בלגן, בואו תראו מה שאתם איך שאני הייתי מסיים במסעיה הפעם. כותב טילים, מוזיקה, בסוטו, בסבבה שטוב. איזה עוטף, לא חסר לו, כיף לו, בואו נעבור חדר אוכל. עד היום רק חברים ובני משפחה נחשפו לתמונות האלו. עכשיו מקסים רוצה לשתף. לספר שבופור עבורו ועבור לוחמים שהיו איתו, זה לא רק סרט. בית. אני גרתי שם. זה לא לבוא ולברוח הביתה. אתה גר שם. זה כמו אי. אם אתה נמצא שם, אז אתה גר שם. אתה מרגיש הכל. היום 18:06, אני יורד הבית. משרד השם נגיע בשלום. סתום תפש, חכרה. סתום תפש. יוט.
הכל למעלה, בוא נגיד. כל זה גורל. חודש וחצי אחרי הצילום הזה, שיירה חוזרת מהבופור עולה על מטען, סמל משה ביטון נהרג. אולי זה היה טוב שכבשנו שם בקור הזה, אבל ברגע שהחזרנו אותו, זה הייתה אכזבה לכולם. כי הבן שלי למעשה נהרג שם, בירידה לבופור, 150 מטר, הוא נהרג שם. אבל זה היה מה שהיה כתוב לו, זה מה שהיה הגורל, כמו שהוא אומר, זה היה הגורל שלי. ביטון, אלוהים אוהב אותך. הבופור, סיפור שלא נגמר.